פותחת את השנה החדשה. לכן מרבים במאכלים המסמלים תקוות ומשאלות לקראת השנה הבאה עלינו לטובה. כולנו נטבול תפוח בדבש ונאמר יחדיו, יהי רצון שתתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה מראשית השנה ועד אחרית השנה. מאכלים נוספים שהם סמלים, חולים ורצונות. סלק כדי שיסתלקו אויבינו וחטאינו. ראש של דג כדי שנהיה לראש ולא לזנב. דג שנהיה רבים כדגים. רימון כדי שנרבה במעשים טובים. חלה עגולה לסמל את הגלגל החוזר של השנה. תמר כדי שיתמו חטאינו ואיתם שונאינו. אנחנו קבוצת תותים פותחים את שנת בר המצווה לשנת השב. בקבוצה 5 ילדים, גל, עדי, אביב, ניצן וירדן. המשימה הזאת היא הראשונה מבין 13 שמבצע השנה. אנו מברכים את כל בית העמק בשנה של שלווה ובריאות. שנה של חברות והתחשבות, שנת שגשוג ופריחה. שנה של אושר וצמיחה, שנה של בנייה והצלחה. שנה של שלום וביטחון, ואם אפשר שמכל הטוב יהיה לנו המון. שתהיה שנה טובה לכולנו. קבוצת תותים. ושא נס לקבץ גלויותינו, קרב פזורנו מבין הגויים, ונפוצותינו כנס בירכתי הארץ. אביאנו לציון עירנו ורימה, ולירושלים בית מקדשך בשמחת עולם. כל הרשעה כולה בעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. שזה פי 2 ממספר העגלות שהנעורים שברו למשי. מחיר הקטשופ בחדר אוכל עלה ב100%, שזה 100% יותר גרוע מזה שקיצרו את החופש בשבוע. אופיר ברייר שומע מוזיקה על 100 דציבלים, שזה 97 יותר ממספר הבתים שנבנו השנה לקיבוץ. בממשלת ישראל יש 30 שרים, שזה 30 יותר ממספר המדליות שישראל הביא מהאולימפיאדה. מחיר הדלק עבר את שער 8 שקל לליטר, שזה פי 4 ממספר בעלות התפקידים שעזבו את החינוך השנה. בתעמולת הבחירות של ברייר נתלו 57 שלטים, שזה 57 יותר ממספר חדרים בקיבוץ. קיבוץ בית העמק בן 63, שזה פי 63 ממספר הימים שהמרפאה פתוחה. בקבוצת תותים 5 ילדים, שזה מספר הפעמים שהוזמנה המשטרה לפעולת השנה. טוב, כולם מכירים את השיר תותים, נכון? אז
אז בפזמון זה הולך תותים. אתם עושים פה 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 בשביל שהילדים יוכלו לשיר תותים. אחרת אין להם זמן, אוקיי? שבגנך מול החום שבגני, הבונקר לשמאלנו לפגל שבידי. הרמון שלך לא פתחי והוא מוכן אצלך ביד, אצלי במחסנית הם מוכנים אחד אחד. ובזמן שכתבתי אותו חשבתי על הנכד שלי שהוא בן 4, והברכה הזאת מוקדשת לכל הילדים שבנו. רק הערה, אני לא כל כך רואה בגלל טוב, אני אשתדל. אמא ואבא וסבתא נחמה, למה כולם מקבלים שנה חדשה ורק לי לא קנו כזאת מתנה? אוי חמודון, לא קונים בחנות שנה חדשה, היא פשוט מגיעה בעצמה. לא רואים אותה, אבל מרגישים. היא בלב של כולם כאן בפנים. אמא ואבא וסבתא נחמה, איך יודעים כשהיא באה? מה, היא כמו רוח? היא כמו שמש? היא כמו קציצת טעימה? אולי ריח נעים? מה, היא מגיעה בקופסה חדשה? איך מרגישים אותה אם לא רואים? ממשמשים? אולי היא רטובה כמו מים? ומאיפה היא באה? מהשמיים? אוי מתוקון, כששנה חדשה מגיעה היא נכנסת בצחוק לעיני האנשים. היא פשוט מגיעה מעצמה, אבל כולם מרגישים שמחה ותקווה, אוהבים יותר פי 2. גם הים והשמש, הקציצה והמים, הטבע כולו מאוהב. כי הוא לא יכול בלי, הוא חייב. הוא צריך כל שנה אחת חדשה. זה חלק מתוכנית גדולה, ענקית, שבה לכל דבר יש תפקיד. הגשם יודע שצריך לנשום. החצב עולה כדי לנשום. השמש הולכת מוקדם לישון. והלילה ארוך קצת יותר עד שהבוקר יבוא לבקר. ואתה מתוקון, חמודון, כשתגדל תבין המון.
אוי, פתאום... כולם אומרים אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. ללמוד לקהל, תקיעה. שברים תרועה. תקיעה. תקיעה. שברים תרועה. תקיעה. תקיעה. שברים תרועה. תקיעה. דקה הפסקה לתל. אנחנו תוקעים בראש השנה כל יום 100 תקיעות, אבל אנחנו לא נקרא היום 100 תקיעות כי זה קצת יותר מדי, אבל רק פחות. שמע, אם אחרי המסיבה פה אתה יכול לתקוע ככה? הריץ את עכשיו. טוב, בבקשה. עוד מעט גם עוד ילדים יתקעו. כשתהיה מוכן, תגיד ככה בלב, כולם, כשהוא תוקע, מה אתם חושבים? להיות ילדים יותר טובים, אנשים יותר טובים, שיש שלום בארץ. מיגי, אתם שומעים רומי? אתה שומע מה אתה חושב? דש לאבא, לכולם בבקשה. 3, ממשיכים. וזה תקיעה. שברים. תקיעה. תקיעה. שברים. תקיעה. תקיעה. שברים. תקיעה. הפסקה. הפסקה, כל אחד בלב משאלה, כל אחד כאותי זה התקיעות האחרונות להבוקר. כשתהיה מוכן תודיע, מי עוד תוקע, אתה תוקע, איפה הוא? הנה פה. תקיעה! תרועה! תקיעה! תקיעה! תרועה! תקיעה! תקיעה! תרועה! תקיעה גדולה! מתח! חברים יקרים, ילדים, אני מאחל לכולנו שנה טובה, שכל מה שביקשנו אתמול, היום, בזמן הזה יתמלא לטובה, שנת בריאות ושלום.